המרד הגדול, 66 עד 73 לספירה. בשנת 6 לספירה החלה תקופת הנציבים הרומים בארץ ישראל, כלומר שלטון ישיר של רומא על הארץ. רבים מהם שלטו בחוסר צדק ודיכוי של העם היהודי. לקח קצת זמן, אבל ההתקוממות היהודית הגיעה. שרשרת של אירועים הובילה להתפרצות המרד. בעיר קיסריה, עיר מעורבת בה חיו נוכרים ויהודים, התפרצו אירועים אלימים. נוכרי, תושב המקום, הגיע לשטח בית הכנסת בשבת והקריב ציפורים, דבר שפגע ברגשות היהודים בעיר והוביל למהומות. בשנת 66 דרש הנציב פלורוס האכזר לקבל את כספי המקדש. מי שדרישתו לא נענתה, הוא שלח את חייליו לטבוח ב-3,600 יהודים בירושלים. בעקבות זאת, יזמו חלק מהכהנים את הפסקת הקורבן לשלום הקיסר. מעשה זה, עליו לא יכלו להבליג הרומאים, נחשב לראשית המרד. בתחילה, המרד הצליח. קנאים יהודים הצליחו לפגוע בחיל מצב רומי ורבים הצטרפו למרד. נציב סוריה, קסטיוס גלוס, נשלח לדכא את המרד אך נכשל. בשנת 67 מינה הקיסר את אספסיאנוס לדכא את המרד. אספסיאנוס הגיע עם כוח גדול לנמל עכו, אשר הייתה עיר נוכרית. משם המשיך אספסיאנוס לדכא את המרד באזור הגליל. יודפת, שהייתה בסיס מורדים גדול, נכבשה על ידי הרומאים. שם גם נלקח יוסף בן מתתיהו לשבי. ואחריה נכבש כל הגליל. בשנת 68 רבו המחלוקות בין הקבוצות היהודיות השונות, בין הקנאים למתונים ואף בין הקנאים לבין עצמם. אירוע שהגיע לשיאו כאשר שרפו הקנאים את אסמי המזון שנאגרו בכדי להתמודד עם המצור אותו הטילו הרומאים. בשנת 69 לספירה התמנה אספסיאנוס לקיסר רומא ובנו טיטוס פיקד על הצבא הרומי. הרומאים פתחו במצור קשה על ירושלים, בה סבלו היהודים מרעב. לאחר מספר חודשים הצליחו הרומאים לכבוש את ירושלים. ובתשעה באב, שנת 70 לספירה, נחרב בית המקדש השני. לאחר חורבן בית המקדש נשארו מעט יהודים מורדים שהתבצרו במקומות שונים. יהודים רבים התבצרו במצדה תחת הנהגתו של אלעזר בן יאיר. בשנת 73 הטיל הצבא הרומי מצור על מצדה. לאחר כמה חודשים בהם התבצרו המורדים בגבורה, נפלה גם מצדה. המרד הביא לחורבן ירושלים, בית המקדש, כפרים רבים ועיירות בארץ ישראל. עד היום, אם תגיעו לבקר בחורבות רומא העתיקה, תוכלו לראות את שער הניצחון שהקים טיטוס לרגל ניצחונו על היהודים. טיטוס כבר לא פה איתנו, וגם לא האימפריה הרומאית, אבל המנורה שנלקחה כשלל ונחקקה בתבליט, מתנוססת בגאון בסמל מדינת ישראל של ימינו.